הרב יעקב גלינסקי, זיכרונו לחיי העולם הבא, אומר, הגעתי לארצות הברית להתרים למוסדות התורה. להיכן נפנה? מי ומי בנותנים? יש יהודים טובים שנחלצים לעזור ולסייע. מכירים את כולם, את אורחם וסיגם, מסיעים אותך ואף מדריכים ומזהירים. פלוני חסיד נלהב, תקנה אותו בוורט על רבו, תגיד איזה דבר תורה על הרב שלו, קנית אותו, ייתן לך כסף. פלוני תלמיד של המשגיח, ראוי לצטט משהו מתוך ספרו. זה אוהב אמרה על פרשת השבוע, זה נדיב, אם תעשה לו חקירה ככה על הדף היומי. באמת העצות של הדרייבר היו שוות זהב, פשוטו כמשמעו. דרייבר זה הנהג שלוקח שם בחוץ לארץ, הוא מקבל כסף ומביא אותך לכתובות, ואתה נכנס, הוא אומר לך מראש למי אתה נכנס, מה אתה צריך לעשות, איך אתה תצליח להוציא ממנו, והוא כבר אומר לך מראש כמו ייתן. שאלתי אותו דגביר פלוני, אולי כדאי לפנות אליו, קיבל שמות, הרב יעקב, אמר לי לשון הרע לתועלת. אינו נותן פרוטה להחזקת התורה. בקיא הוא בפרקי אבות. והוא יצטט באוזניך את המשנה, כל תורה שאין עימה מלאכה, סופה בטלה וגוררת עוון. יעני, לך תעבוד. ויגיד לך גם את המשנה, יפה תורה עם דרך ארץ, שהגיעת שניהם משכחת עוון. ויגיד לך עוד משנה, כך היא דרכה של התורה, פת במלח תאכל, ומים במסורה תשתה, ועל הארץ תישן, וחיי צער תחיה. אמרתי לו, בוא ננסה, אבל בתנאי אחד, שאתה בא איתי ולא נשאר ברכב. תמה לתנאי. מה יש לו לעשות שם? לראות את הביזיון שלי? איך משיבים את פניי ריקם והוא לא נותן לי כלום? אבל הסכים. עלינו. קיבל פנינו בכבוד, שמע, התעניין, אבל הבהיר. זה עיקרון אצלי. מי שטרח יאכל, מי שלא טרח מה יאכל? הוא לא מפרנס אוכלי לחם חסד. הלל הזקן היה חוטב עצים, רבי יוחנן היה סנדלר, רבי יצחק היה נפח, רשי שחר ביינות, הרמב״ם והרמב״ן היו רופאים, חפץ חיים עזר לאשתו בחנות, ולרבי מנחם זמבה הייתה חנות לפרזול, הרשש היה בנקאי, רבי אפרים זלמן מרגליות היה סוחר, וגם חיי האדם עסק במסחר. ליעבץ היה בדפוס, אתה יודע? הכין שיעורי בית העשיר הזה, בשביל לא לשלם. לא תסבע אוזן לשמוע. אבל הוא לא ידע שאני התכוננתי לכך. אמרתי לו, אני שמח לשמוע שאתה איש עקרונות. למי שמגיע, מגיע. למי שלא, לא. אז אולי תשפוט ביני לבין הדרייבר שיושב פה. הביט בסקרנות. גם הדרייבר עצמו מופתע. לא ידע שיש בינינו סכסוך. אמרתי, אני אוסף כסף
להחזקת תורה. ואנשים תורמים בידיעה שכספם קודש למטרה הנעלה. הדרייבר גם הוא מוכיר תורה ומסיע אותי בהתנדבות, אבל ביקש שאחזיר לו לפחות את הוצאות הדלק. מילא אינו מרוויח, תורם מזמנו, אבל להפסיד אינו חייב. ואני אומר לו, מאיכן יש לי כסף? רק מהתמיכות של התורמים? אבל הם תורמים לתורה, לא לדלק של מכונית. ואתה איש עקרונות, נכון שאני צודק? לא, אל תענה מיד. שהוא לא יחשוב שפסקת לחובתו בלי מחשבה. תעיין בדבר ותפסוק. כך הוא מבקש מהגביר. שניים הביטו בי בפליאה. הדרייבר לא ביקש הוצאות הדלק. והמערח שפסק פסקו, ודאי שהוא צודק. התרומות שניתנו לך ניתנו בזכותו. צדיקו שהוא לא תובע אחוזים ואינו מבקש שכר. הדלק ודאי מגיע לו. זה הצדק? שאלתי. זה הצדק וזה היושר, ענה בנחרצות. אם לא יהיה לו דלק, איך יוכל להמשיך להסיע אותך? אז מאיפה יהיה לך תרומות? גם אני חשבתי כך, הפתעתי אותו. אפשר לקבל מסכת ברכות? מצחו התחיל להתקדר, התחיל לחשוד. פתחתי בסוף פרק שני, הקראתי לו, שמעו אליי אבירי לב הרחוקים מצדקה. רש"י אומר, שמעו אליי אבירי לב לטובה, אשר אימצתם לבכם ודבקתם בי, אבל הרחוקים מצדקה. איי איי איי, שכל העולם כולו ניזון בזכותם, והם אפילו בזכות עצמם אינם ניזונים. מה זאת אומרת? שמעו אליי אבירי לב. מי זה אבירי לב? אלה שהלב שלהם אביר לטובה, והם אימצו את הלב ודבקו בשם, אבל הם רחוקים מצדקה, כל העולם ניזון מהם בצדקה, והם אינם ניזונים מהצדקה הזאת. כל העולם ניזון בזכותם, והם אפילו בזכות עצמם אינם ניזונים. שבכל יום יוצאת בת קול מהרחורב ואומרת, כל העולם כולו ניזון בשביל חנינה בני, וחנינה בני די לו בקו חרובין מערב שבת עד ערב שבת. זאת אומרת, כל העולם ניזון בזכותו, והוא לא ניזון בעצמו ממה שהוא זן את העולם כולו. הוא אוכל קו חרובין מערב שבת לערב שבת. וסיפרו בגמרא בחולין פי היי, שתולעת נפלה בפשתנו של רבי חייא ואכלה בו. שאל בעצת רבנו הקדוש, אמר לו, שרה את הפשתן במים ושחוט לתוכם עוף. התולעת אינה סובלת דם העוף והיא תברח. ושאלו,
כיצד ייתכן שעלתה תולעת בפשתנו של רבי חייא? בעלו שנינו, שמשעה שעלו רבי חייא ובניו מבבל, פסקו הרעמים והברקים שמפחידים את הבריות, פסקו הסערות ורעידות האדמה, היין לא החמיץ, והפשתן לא לקה. וענו, זכותם הגנה על כל העולם, ולא עליהם בעצמם. אז לכן זה שנפלה תולעת בפשתנו, היה להם את הכוח להגן על כל העולם, אבל לא על עצמם. בבחינת אין אסור מתיר את עצמו מבית האסורים. אמרתי לו, לגביר, לאור מה שלמדנו עכשיו, אמת, שאתה עמל ואתה מרוויח. אבל לומדי התורה הם הדרייבר. הם הנהג. בזכותם אתה מרוויח. והם לא תובעים ממך אחוזים. וגם לא שכר. אבל תן להם את הדלק. כדי להמשיך ולסייע לך ולכל העולם. בזכות מה אתה מתפרנס? בזכות הצדיקים, לומדי התורה ומקיימי העולם. אז תן את הדלק לפחות. כך פסקת אתה. ודאי. בלי שהוא יסיע אותך. איך תגיע לאסוף תרומות, אמרת לי. נו, ואם אני לא יהיה לי דלק, איך אני אסיע אותך בשביל שאתה תוכל לעבוד ולהרוויח ויהיה לך הרבה כסף? הודה ניצחתני. ותרם בעין יפה. אבל אמר לי, אני לא מבין, אם כל העולם ניזון בזכותם, מדוע נגזר עליהם להסתפק בקו חרובים? או, זה גוד שאלה, שאלה טובה. וזה תשובה כתובה מפורשת בפרשת השבוע, ואסביר לך בסיפור. בווינה, בירת הממלכה האוסטרו-הונגרית, התגורר הגביר האדיר שמעון רוטשילד. אביו, שלמה מאיר, מימן הקמת מסילת הברזל מווינה, צפונה לוורשה ומערבה לגרמניה. תדירות הנסיעה פעמיים בשבוע. מי נסע מארץ לארץ באותם ימים? גם מחיר הנסיעה לא היה זול. יום אחד הגיע מברק. שרשרת בתי עסק בפולין עומדת בפני פשיטת רגל. ואפשר לקנות את הסחורה בחצי מחיר ואפילו בפחות. אבל בתנאי אחד, התשלום במזומנים. רוטשילד החליט לנסוע ונצל את ההזדמנות. אבל הסוד שלו היה שותף. פקיד המברקה. בדואר. בעד חופן שטרות, הלשין, ושיתף כנופיית שוד בווינה, מסר להם את תוכן המברק שהוא נתבקש לשלוח כתשובה לאלה שרוצים למכור את הנכסים, ואמר להם הוא מגיע ברכבת של יום רביעי. 10 אנשים הכנופיה קנו כרטיסים למחלקה הראשונה ברכבת, לקרון של ה-VIP, קרון הפאר. 8 יעוררו מהומה, 2 ישדדו את העשיר,
וירדו בתחנה הראשונה, ושם תמתין להם קרקרת מילוט. יתר ביטחון. עלו שלושה למחלקה השנייה, המחלקה העממית. בה לא היו מושבים מרופדים בכתיפה. ועוד שלושה למחלקה השלישית, שבה נסעו העניים והצטופפו עם צרורותיהם בספסלים נוקשים. כולם סקרו את הנוסעים והתאכזבו. רוטשילד לא היה ביניהם. שינה תוכניתו או היטל בהם. הרכבת הגיעה לתחנתה הראשונה, הם השקיפו בעד החלונות, סקרו את הרציף, אולי הוא הגיע לכאן בקרקרה, וכאן הוא יעלה לרכבת? אך לא. נוסעים ירדו, נוסעים עלו, הוא לא נמנע עליהם. הרכבת חצתה את צ'כיה, והגיעה לקרקוב. חברי הכנופיה ירדו מאוכזבים, ושבו על עקבותיהם. הרכבת המשיכה לוורשה. העשירים ירדו מהמחלקה הראשונה, הסוחרים מהשנייה והעניים מהשלישית. הקרונות האחוריים הסיעו בהמות, סוסים, פרות וחזירים. כמה דלפונים קמו ונערו את הקש שדבק בהם. אבל הריח, איזה צחנה. אחד מהם ירד מקרון הבהמות עם מזוודה בידו, כשהוא מעווה פניו בסלידה, הסיר את הסגין הארוך של הבש, והנה חליפה מודרת התגלתה מתחתיו. עצר קרקרה ונקב בשמו של מלון פאר. שם הוא התרחץ וישלוף מהמזוודה בגדים נקיים. אך אוי ואבוי, הוא לא הביא בחשבון שהקרקרה שחיכתה כבמקרה הייתה של הכנופיה. בפינת הרחוב עלו עליה שניים, תפסו במזוודה ואילצו לרדת בלעדיה. המרכבה המשיכה בלעדיו, הוא התעשת מיד, עצר מרכבה אחרת, נסע למלון, עלה לחדרו, מצא שם את מנהל חשבונותיו שנסע עמו בקרון הבהמות, וכבר הגיע למלון עם מזוודת בגדים בידו האחת, ומזוודת המזומנים בשנייה. חנג'רי רוטשילד, לא הייתי רוטשילד. ומה למדתי מזה? שעולמנו מלא בשודדים, פיתויים, מדוחים, להדיח את האדם מעבודת השם. ואנחנו עוברים את העולם הזה, אדם נוסע על בית עולמו, אנחנו בדרך לבית קברות, אתם יודעים, מרגע שנולדנו, בדרך לבית קברות, באמצע הולכים חתונה, בית כנסת, תפילות, אבל כל הזמן בדרך לבית קברות. אדם נוסע על בית עולמו. והפיתויים קורצים, והנוכלים עורבים. בן תורה מבקש להשקיע עצמו בעולמה של תורה, לצבור, לאגור עוד ועוד נכסים רוחניים. אוצרות פז בקהילות פז, העיקרים מאלפי זהב וכסף. אבל מה יעשה? מה יעשה שלא ילחד בכף? ולא יאבד הכל בהתמכרות להנאות קלות ונפסדות. מה יעשה? עולם מלא פיתויים. הוא נוסע במחלקה האחרונה והמרוחקת, המובדלת והמופרשת, בין האביונים והקבצנים, בקרון הבהמות. וכך יגיע עם האוצרות שלו בשלום. ויעשה את עסקת חייו ויממש את עושרו. אלו דברי המשנה. כך היא דרכה של תורה.
פת במלח תאכל, ומים במסורה תשתה, ועל הארץ תישן, וחיה צער תחיה. אם אתה עושה כן, אשריך וטוב לך. אשריך בעולם הזה, וטוב לך לעולם הבא. טוב לך לעולם הבא, כולם מבינים. אבל אשריך בעולם הזה בתנאים כאלה כצעד. אבל כשנתבונן בדבר, איך חש רוטשילד, העשיר המופלג, כשישב על הקש בין הסוסים, הפרות והחזירים, והשתקשק עם שקשוקי הרכבת, ביודעו שהוא מוליך את השודדים שולל, מצליח לעבוד על השודדים עם התוכניות, ופניו לעסקת חייו. איך הוא הרגיש? צוחק על כל העולם. אז קצת נמצאים בין הפרות והסוסים והחמורים והחזירים. אז מה? אבל אני הולך לעשות את העסקה של החיים שלי. המזוודה אצל העוזר כבר, הוא במלון. ואני קונה חצי עיר, אני קונה. יא בביי, יא בביי. כמו שסיפר חפץ חיים זכר צדיק לברכה, מעשה בסוחר באבני חן בפטרבורג. נסע ליריד אבני החן בדנציג בכספו עמו. לקנות אבנים טובות במחירי מציאה ולהתעשר. ברוך השם מצא את אשר חיפש. רכש בכל כספו אבנים טובות במחיר נפלא. והשאיר ברשותו 300 רובלים בלבד לחזור. דמי נסיעה לביתו ושיהיה באכסניות בתנאים מרווחים כיאה למעמדו. עמד לצאת לדרך, וואו וואו וואו, זכה לביקור. סוחר מבוהל ומבועת, סגר בחשש את הדלת אחריו. מתחרה פרס לך רשת לרגליך. רקם עלילה ועומדים לעצור אותך ולעשור אותך, להחרים לך את כל הרכוש ולהעמיד אותך למשפט. עליך לברוח מיד. אז הוא מציע לסוחר שיקנה את כל היהלומים ב-10,000 רובלים במזומן מחיר מציאה. הוא אומר לו, אין לי ברשותי. משתתף בצערך. הוא רועד כמו עלי נדב. 5,000. אין לי. פתח את הקופסה שעמו והחדר תמלא אור מזהרורי היהלומים. שופיים כפל כפליים, הרבבה מבוקשת. עשה עמדי חסד. מתחנן. אני חייב למלט. לברוח. לנוס. 1,000! והאוצר שלך. מצטער. כל הונים במזומנים, 300 רובלים בלבד. רק להוצאות הדרך. טוב, תן מכך. דחק בו הסוחר הנרדף. נתן, בעלה נמלט. נתן הסוחר את צרורו, והלך רגלי. כבר אין לו כסף לנסיעות, ואין לו כסף לאכסניות מפוארות. אבל יש לו מזוודה מלאה יהלומים בשווי של רבבות, שהוא קנה אותם ב-300 רובל בלבד. יש לך מושג מה מרחק מדנציג לפטרבורג? הלך. הלך. ורקד. אבל הרגליים כבדו. והמעיים עמו. אין אוכל. נישט כסף. נישט גלד. הסתפה על חבורה של קבצנים. פשט עם מים יד. אכל שיריים, לן בצדי דרכים, אבל ידע כל הדרך שהוא עשיר מופלג. והעושר יתגלה מתי שיגיע למחוז חפצו. בכל עת שדאבה רוחו וקצרה נפשו, חמק לקרן זווית בייאושו.
פתח אותה והציץ בקופסה באור העיניו. כל רגע שהיה מתייאש. עסקה טובה, מצוינת. אבל התנאים, עד שהוא יגיע הביתה, הביזיונס, נישון עם עניים, בצדי דרכים, לא לאכול, לאכול שיריים של קבצנים, שכולם נוגעים בידיים נחולות, שחורות. וואו. אז כל פעם שהוא נכנס לייאוש, פותח את המזוודה, מסתכל על היהלומים. ואור רוחנה, עוד מעד אני אגיע, עוד מעד אני אגיע, וכל היהלומים האלה נקבל עליהם מוצר. אז כמה יהיה אשריך בעולם הזה כאן, מלבד הטוב לך לעולם הבא? זה מה שנאמר בפרשה. זבולון היה סוחר ותומך התורה. לחוף ימים ישכון וירחתו על צידון. עסוק במסחר ושמח בו. ואילו יששכר, לומד תורה. חמור גרם, סובל את עולה של התורה כחמור חזק, שמטעינים אותו מסע כבד, רובץ בין המשפטיים, כמו חמור שמלך ביום ובלילה, ואין לו לינה בעורבה, אלא רובץ בדרך בין תחומי העיירות, שהוא מוליך לשם סחורה, זאת אומרת, בין מסכת למסכת אין לו מנוחה, ישר, הדרן הלך, ומתחיל את המסכת החדשה. חמור גרה. למה? הוא לא שואף לנוח? הוא לא רוצה לחיות חיים טובים? בטח. ביר מנוחה כי טוב. בית הארץ כי נעמה. ומה? וית שכמו לסבול את עול התורה. והיא לכל אחיו בני ישראל למס עובד. פוסק להם הוראות של התורה. מה כתוב כאן? כל מה שאמרנו. יודע ולעריך את כל מנעמי העולם. ועד רבה לו כל העולם ניזון בזכותו. התלמיד חכם. אבל הוא יודע שאין ערוך לכל מנעמי העולם מול הנאתו, עושרו ועושרו מן התורה. הרי זה האוצר האמיתי שיוצא מפה. לכן בעולם הזה עוברים בתנאים לא תנאים. אבל אוספים את היהלומים האלה העיקרים בהזדמנות. שמושלכים ואף אחד לא אוסף. מושלכים ואף אחד לא אוסף. תראו כמה ספרים יש פה. בכל ספר, אני אומר ככה בדרך ציורית, זרוקים מילים, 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 מודבקים מילים, שחור על גבי לבן. מלא מלא מילים, מלא. וכל מילה תרייג מצוות. יהלומים! יהלומים! מי אוסף? מי שחכם אוסף? עוד דקה ועוד דקה ועוד דקה ועוד דקה ועוד לימוד ועוד לימוד ועוד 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 ואוסף אוסף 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 והוא עייף ולא אוכל כל כך טוב לא ישן כל כך טוב אוסף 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 אבל יום אחד הוא יצא עם המזוודה יבבי ואז יבואו לקראתו כל המלאכים וכל הצדיקים יכול להיות שגם אברהם יצחק ויעקב יש צדיקים שיוצאים לקראתם גם אבות הקדושים והקדוש ברוך הוא בא לקראתם במחריזים בשמיים, פלוני בן פלוני מגיע היום, באיזה הילולה יש למעלה, יש תיאורה על זה בספרים. אז זאת אומרת, השרב של מי שחכם ויודע, יודע, וית שכמו לסבול, אבל הוא יהיה למס עובד. החפץ חיים, זכר צדיק לברכה, התגורר בבקתה דלה, הרצפה הייתה עפר, כמו בתמון. הרהיטים היו דלים. יום אחד התעוננה הרבנית, ראנה,
אצל השכן, עורכים שיפוצים, מרצפים בפרקטים, מסיידים, מחליפים רהיטים, ענה לה, הקדוש ברוך הוא חנן אותך בבעל בן תורה, בילדים מוצלחים שהוגים בתורה, בבית של תורה ואורה, ואותם שכנים, לא חנן אותם בידיעת התורה ולא בלימודה, ולא בבנים שמסבים נחת יהודית. אז לפחות שיחליפו ראות, יסיידו, וירבדו. שיהיה גם להם מלא משהו מאשריך בעולם הזה. גם להם מגיע משהו מאשריך בעולם הזה. אצלהם זה בסיד, בצבע, בריאות. אצלנו זה ביהדות, בתורה, במצוות וכו'. סיפרתי פעם שהייתי 7 שנים ברוך השם, זכיתי להיות עני מרוד. והיה לנו ארון במטבח של פעם, שלא היה נסגר. אז היינו עושים מסמר מקופף, וזה היה תפס. אתה פותח את הדלת, סוגר, מסובב את המסמר, והוא תופס את הדלת מבחוץ כמובן. ואשתי פעם אחת אמרה לי שהשכנים עשו מטבח כפרי, אז היה מטבח כפרי. והיא ביקשה ממני, אולי אנחנו נחליף למטבח כפרי. אמרתי לה שאני אחליף, שהם יחליפו לשלנו. אתם צוחקים? היום כל הצפונבונים מחפשים ארונות כמו שלי. משלמים עון עתק. עושים ארונות כלופים מצבע, כלופים, משובשים, מטולעים. אתם לא מבינים בה. אני הייתי בסיס של הקדמה. רבי חנניה אומר, הגשי אומר, עושה הקודש ברוך הוא זכות ישראל, לפי כל עוד הרצועות, שנעמור את הנעמור בסלמן, סרגו יחדיר, תורו ויעדיר.